נתן דילברי, בן 29 מהרצליה. אני סטודנט למדעי המחשב בשנה ג' במסלול האקדמי, המכללה למינהל. הבחירה במדעי המחשב הייתה מבחינתי די ברורה. היום כל אספקט בחיים שלנו, בכל תקשורת בין אישית, מטווחת באמצעות מערכות מחשוב. יש בעיות חדשות ורלוונטיות, אפשר להגדיר אותן באמצעות מדעי המחשב ולפתור אותן בזמן אמת. במסגרת פרויקט The Leaders, בחרתי להתמחות בתעשייה האווירית. לוקח חלק בפרויקט דגל בתחום הרובוטיקה האזרחית והתעופה. מסתבר שיש קשר הדוק בין החומר שאנחנו לומדים בקורסים לבין העבודה בתעשייה האווירית. לפני שבוע בדיוק עברנו על אינטגרלים מוכללים ומאוד הצטערתי שלא תרגלתי את זה. בתעשייה האווירית זה חלק אינטגרלי מהעניין. מה שהכי מרגש אותי כאן זה האפשרות להתעסק בטכנולוגיות ורובוטיקה שהיא cutting edge, ממש על גבול המדע הבדיוני. אחת החוויות המשמעותיות ביותר שהיו לי בתעשייה האווירית היא טקס חניכת קו הייצור של כנפי מטוס החמקן F-35 עם שר הביטחון, שגריר ארצות הברית בישראל ובכירים נוספים. כשהתחלתי לעבוד בתעשייה האווירית, הרושם הראשוני שלי היה מהחברה שהיא בהחלט מצדיקה את ההגדרה שלה כחברת הייטק מתקדמת והגדולה בישראל. בעוד 20 שנה אני רואה את עצמי כמנהל עסקי בכיר בחברה גדולה, ומי יודע, אולי אני אתגלגל לתעשייה האווירית.